יום שבברכת כהנים, שאנחנו אומרים בברכת כהנים בתפילת העמידה, אז ברכת כהנים הזו זה המשכת המוחין. להוריד ברכה זה המשכה מלמעלה למטה. אז ברכת כהנים, הכהנים מצליחים להוריד את המוחין, את המושגים הרוחניים של חוכמה בינה דעת, זה דבר ראשון, וגם הם גם מגביעים את המעשה, את הידיים. כי הכהנים, כשעושים ברכת כהנים, לא, כשחסרנו מברכת כהנים הוא עושה את זה רגיל, אבל כשכהנים פה עושים ברכת כהנים, אז הם פושטים את הידיים עם כל מיני הלכות בעניין הזה. והכהנים אז, בהגבת הידיים, זה עלת המידות, מברכים לישראל, שהם, מי הם ישראל? בני מלכים. שזה עניין של מלכות, הדרגה של העשירית של עשר ספירות מלכות. הרי שבברכת כהנים יש פרצוף שלם של עשר ספירות. זה הנקודה של ברכת כהנים, כמובן שברכת כהנים יש הרבה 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 מה לדבר על זה, אבל זה הרעיון שהרבי מדבר עליו. שני הלכות שאנחנו לומדים כל יום, אז היות שאנחנו לומדים הלכות של פסח, אז בפסח יש, בנוסף להלכות, גם מנהגים שונים. יש מנהג, וזה תלוי לפי איזה עדה אתה נוהג. יש מנהג עתיק של ברך שהתחיל לפני 750 שנה, שלא אוכלים אורז וקטניות בפסח. ויש לזה סיבות, הסיבה העיקרית זה כדי שלא יסעיתו בין אורז וקטניות לבין החמש מיני דגן. אבל המנהג הזה לא התקבל בחלק מעדות המזרח. אבל גם אלה ש... ויש כאלה שחלק מהמנהג יתקבל וחלק מהמנהג לא יתקבל. יש כאלה שאוכלים קטניות יבשים, אבל לא אוכלים קטניות יבשים, אוכלים קטניות טריים. יש כאלה שנמנעים מלאכול אורז, ויש כאלה שאוכלים קטניות. אז גם אלה שאוכלים צריכים לדעת שזה לא כל קטניות אתה יכול לאכול, אז אתה צריך שיהיה זה הכשר. כי יכול להיות שרבבו בקטניות האלה דברים שקשורים לחמץ. מה עם הקטניות שנזהרים לאכול אותם? זה אורז, אפונה, חומוס, חילבה, חמניות, גרעינים שחורים, חרדל, קוסמת, קרקום, לוביה, סויה, עדשים, פול, פשטן, קימל וסומסום, שועית ותירס. כל אלה הם בעצם נקראים קטניות. אחד שמתחתן עם מישהו שמתנהג בצורה אחרת, אז האישה הולכת לפי המנהג של בעלה, או שלפעמים צריכה גם יתר נדרים, כי היא נהגה אחרת. בתפילה אנחנו בברוך שאמר, והסברנו שברוך שאמר יש 13 פעמים ברוך, וברוך שאמר כנגד, אחד הדברים זה כנגד 13 מידות הרחמים. זה הסברנו כבר בשבוע שעבר. אבל הסברנו שיש מנהג בברוך שאמר, שלפני שמתחילים להגיד ברוך שאמר, לוקחים את שני הציציות הקדמיות של הטלית, או שני הציציות הקדמיות של הטלית קטן, שאלה שעדיין לא לובשים טלית, ואחרי זה בסוף ברכת ברוך שאמר מנשקים אותם. וזה גם זה קשור עם
העניין הזה של המיוחד של ברוך שאמר, שאומרים שברוך שאמר יש לו, יש לזה קשר עם שם הוויה, ולכן אנחנו מנשקים את הציצית שרומזת על שם הוויה. שיהיה לנו יום טוב, בשורות טובות, כל טוב, הצלחה. כל השיעור הזה היה ללו נשמת ישוע חי בן שרה ויוסף, נכון? בן יוסף אליה. ישוע חיים בן יוסף אליה. שתי נשמתו צורה בשר חיים, יש פה גם ארוחת בוקר ללו נשמת ישוע חיים בן יוסף אליה.